נראית פיזית בפועל תופעת הקטנת המוצרים. שלום לאמיר שואן ושלום לחברנו הוותיק אריה פוליש. אתה איש צביעת אמבטיות אבל גם כוכב רשת ענק. אומרים לי שאנשים בבית יושבים ואומרים שאתה מוכר להם איפשהו ולא יודעים בדיוק מאיפה, אז אני רוצה להזכיר להם כי אתה כיכבת אצלנו באופן תדיר למדי לפני כמעט עשור אחרי מונולוג הזעם שלך נגד אנשים שצובעים אמבטיות בהתזה. נכון. ולא עם רולר. עצוב. מזעזע. זה מה שקורה בהתזה כשעושים בהתזה. קורה הצבע מתקלף, רבותיי. אסור לעשות בהתזה. ואני חזרתי ואני אמרתי, התזה זה דבר הכי גרוע בעולם. יותר גרוע מהמוות. זה נראה לכם הגיוני? בהתזה? כן, אמרו לי שהחרבת מאז את ענף ההתזה, ובסדר גמור, אנחנו פה כאמור בעניין אחר. אמיר שואן, קח אותנו למוצרים שבאמת התכווצו, יש לך מטר, טוש, לורד, כמו שאמרו בירושלמית. כן, נתחיל עם המגבות, כן. מגבות נייר רב שימושיות של ניקול, יש פה שישייה, אז כמו שאתה מבין, השישייה הזו בעצם קטנה, זה גם מופיע על האריזה, השישייה הזו קטנה ב-10% בערך, אז אתה תצטרך פה לדייק. ככה. אה, 10%. 10%. הנה. יאללה. מוכנים? מוכנים. כן? יאללה, קדימה! אין חובה בכלל לסמן את זה, אין חובת דיווח לאף אחד, רק אנחנו הצרכנים יכולים לראות את זה באותיות הקטנות על האריזה, אם אנחנו בכלל מסתכלים, וזה גם במקום הנכון, כי זה לא כתוב בצורה בולטת, אתה צריך לחפש את זה איפה מספר אגפים, הגרמים. אולי זה, בוא נראה את זה. הבאת עוד כלי. מה, אין בעיה. מזמרה. זה כבר יותר חזק. 10%. לא, שנייר זה חוק, לא, הוא מתנגד, הוא מתנגד. אני אעזור לך עם זה. משהו כזה. אז זה בערך 10% מהמוצר. לגמרי. תראה לי, תביא לי. מטורף. זה 10%. בעצם חתכנו פה, אתם רואים, אם לוקחים שישייה, אז זה המוצר שנחסך לה מתוך שישייה. מה ההיקפים בערך של החיתוכים, אומר שואה? הם כאילו כל פעם בפעימות. משהו כמו בין 10%, 15%, 20%, ודרך אגב זה נעשה גם בפולסים, עוד מעט אתה תשמע. קודם כל בוא נמשיך להגיז. מגבוני האגיז הכי פופולריים בישראל. מגבוני האגיז גם קיבצו? 56, זאת אומרת אנחנו מדברים על 15% שירדו מהמוצר הזה. אוקיי. רבותיי, שימו לב, מתוך חבילת הגיז גדולה, זה מה שהם קיצצו לכם. בלי להגיד לכם כלום, זה פשוט מופיע בקטן על האריזה, בקטנטן, קטנטן. כן, מה הנקסט? טישו, 10%. הפעם אני אתן לך קונטרה, בוא ננסה את זה. בסדר, 10%. אני מאמר שזה ייקשר. שזה ייקשר, שיקשר זה בסדר, לא נורא, רק שאני לא אאבד יד. לגמרי. יאללה, רבותיי. אחד, שתיים, שלוש. עד הסוף, עד שם, עד פה. תבוא מהחלק החיצוני, בוא תקבץ לי את כל הניירות שם שנחתכו החוצה. בדיוק. אתם יודעים כמה אפים אפשר לקנח עם כמות הנייר הזאת שנחתכה בחורף? טוב, בוא נעבור גם למוצרי מזון, יש לנו פה את הגרעינים. הגרעינים, שים לב, נחתכו ב-20%. 20% בגרעינים? רגע, תביא צלחת, שלא יהיה לי פה בלגן בריבן. חברים, אני בסוף מנקה. בוא נדייק, אז זה 20%. אוקיי. וזהו, שימו צלחת מתחת, נו, אני אומר לכם, בוא נתפזר, מה יש לכם? נתפזר, שים. תביא צלחת. זהו. כן, מוכן? יאללה. טוב, טוב. עוד אחד. רגע, וואו, בול, 20%, זאת אומרת, 20% זה באמת הרבה, זה הרבה כסף. אני מעביר מחצית שלמה במשחק כדורגל, וואו, עם כמות הגרעינים שהם חתכו לכם, החברה, איזה חברה? הססון הקולה. ססון הקולה, שקדיה. עכשיו שים לב, מוצר שנחתך פעמיים, יש לך אתגר כפול. וואלה. אוקיי, המוצר הזה, זה שקיות של ניקול, 25%. 25%? וואו, זה המון. כן. שום סיפור. זה 25% מהשקיות אשפה של ניקול. אוקיי, חברים. עכשיו תראה, בעצם כל המוצרים האלה זה מוצרים הרי שרצו להעלות לנו את המחיר. זו הסיבה בעצם להורדת הכמות.
רצו לעלות המחיר בחודש יולי שעבר, קימברלי קלאר, כל הרשתות התנגדו. לא היו מוכנות, עצרו את עליית המחירים. וקימברלי קלארק התחכמה, ובניקול, ובטישו, ובהגיז, בכל דבר שראינו, הוריד את המחיר. מוזיאון השרינקפלציה הישראלי נפתח עכשיו. פה יש מקלייה קטנה בסופר, כל המוצרים שבעצם קיבצו לכם בלי שידעתם, ותראו את הכמויות, תראו את כמות הנייר, תראו את כמות שקיות ההשפעה, הגרעינים, כל זה. טוב, נראה לי שהלקח נלמד. אריה פוליש! שודדים אותנו לאור יום, גם באמבטיות, גם במזון, גם באוכל. תודה רבה לכם. אנחנו עד הסוף בלי פרסומות, רק נספר לכם שבהמשך נהיה כאן עם ניסוי השרינקפלציה. כן, מה קורה כשחותכים פיזית את המוצרים בדיוק במקומות שבהם החברות החליטו לחתוך ולקבץ אותן. נהיה גם עם תחקיר השווארמה של ניב גלבוע, פעם אחת.